לכל הצופים והצופות, כאן דוד מ-HD Games והיום זה קומנטרי. הנושא שהוא בא מהנושא קידום ערוצים, סוג של. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון שאתם צריכים כדי שהערוץ שלכם יהיה טוב זה סרטונים ב-HD. אם לא יהיה לכם סרטונים ב-HD אז אף אחד לא יצפה בכם וזה לא יהיה טוב, כי יש כאלה שאוהבים HD כי זה איכות טובה. אני לא יכול איכשהו להסביר לכם את זה, אבל אני כגיימר ישראלי וכבן 12 יכול לומר לכם שעדיף שהכל יהיה ב-HD כדי שהצופים ייהנו מאיכות טובה. אז הדבר השני שאתם צריכים זה קהל, סוג של קהל. אז אתם צריכים סוג של קהל, שיצפו בכם יום שבוע, לא יודע, לפחות שיהיה לכם קהל. הדבר השלישי שאתם צריכים זה לפחות אתם צריכים צפיות, נגיד נגיד שיש לכם לא, כאילו שיהיה לכם צפיות די הרבה. נגיד הסכום ההתחלתי של הצפיות הוא לפחות 1000 אתם צריכים לעשות. אז עדיף שתתאמצו. בהתחלה צריך להתאמץ ואחר כך להתאמץ פחות, כי לא יודע, ככה זה. אפילו אם אתם רוצים לקבל פרטנר ולהיות שותפים של יוטיוב, אתם חייבים קהל שיצפה בכם, וגם זה סוג של צפיות מסוימות. לא משנה כמה צפיות, סתם, זה די משנה, אבל אני כגיימר אומר לפחות 20,000 צפיות. 20,000, כן. ואל תשימו לב שמישהו מדבר, סתם מישהו במשחק. אז בקיצר, הדבר הרביעי שאתם צריכים זה זה איך קוראים לזה? כל מיני משפטי פתיחה, כמו מה קורה כאן דוד, כאילו השם שלכם, משפטי סוף. תעשו לייק, סאב ותגובה ונתראה בסרטון הבא, כמו דבר כזה. אני אומר חבל, אם תעתיקו זה לא יהיה שווה. עדיף לא יודע, תחברו לבד משפטים ואם זה יהיה טוב, יופי. הדבר החמישי שאתם צריכים קול טוב כזה, שאפילו היוטיוברים הכי, לא יודע, ההתחלתיים שאומרים על הקול שלהם הוא צפלון או כזה, גם לי אמרו את זה פעם, אל תתייחסו, פשוט אתם בגדילה והקול שלכם מתפתח וכל זה, אז אל תשימו הילדים האלה סתם שמים עליכם פס על מה אני יכול לומר, מה רציתי, כן, אל תתייחסו עליהם, בסוף גם הם יאמרו שהם צפציפים וכל זה. והדבר השישי שאתם צריכים שיהיה לכם בערוץ זה עיצוב. נכון, האמת זה מטופש, אבל עיצוב גם גורר קהל וכל זה ודברים. אז איך נגיע לשם? אז אתם צריכים דברים מסוימים. בקיצור, הדברים שאמרתי אתם צריכים לפחות עד גיל 12 או משהו כזה, 13 אתם יכולים לצלם. התחלתי בגיל 11 ועד היום יש לי קול טיפה ציפציף, אבל אפשר להתרגל אליו, סוג של כן. אז עברנו על 6 הדברים שצריך,
אז בקיצר, אתם צריכים הכי להשקיע בסרטונים, הכי להשקיע, לשתף חברים, כמו שבן איתי, אבל אני הצטרפת לערוץ שלו. כן, כן. אז תודה על הצפיות, על הלייקים. תעשו לייק, סאב, תגובה. באמת, תגובה לא חייב, אבל אם אתם רוצים, תמות ומינק. אז לא הרגתי אף אחד. כן, אני אומנם נוב. מתי שאני מתרכז ואני רוצה, אז אני רוצה. ספיי. אז כל מה שאתם צריכים, הדברים האלה. אז כאן הייתי דוד אז כל מה שאתם צריכים זה 6 הדברים שאמרתי לכם, וקיבלתי דבר פטיש. קבל די מלא דברים בזמן האחרון. אוקיי, אז אל תשכחו לייק, סאב, וכאן הייתי דוד HD Games, ונתראה בסרטון הבא, ומה לעזאזל קורה כאן. אז יאללה ביי חברים, יאללה ביי.